ברשות מאוי ורבותיי אנחנו אחרי ימי החנוכה אחרי האורות הגדולים של ימי החנוכה הקדוש ברוך הוא יעשה עמנו ניסים ונפלאות כמו בימים ההם בזמן הזה אבל מצד שני אתם יודעים אנחנו בימים קשים לישראל ומשנאי התורה נשאו ראש ויותר מזה עבדים משלו בנו פורק אין מידם ממש לא יאומן כי יסופר ואנחנו מרגישים שהימים האלה הם ממש עקבתא דמשיחא זוכים לראות את ההתגשמות של דברי חז"ל במסכת סוטה בדף מ"ט בעקבתא דמשיחא חוצפה ישגה, והיוקר יאמיר והמלכות תהפך למינות חוכמת סופרים תסרח ויראי חטא יימאסו האמת תהא נעדרת פני הדור כפני הכלב ומסיימים חז"ל ואומרים על מי יש לנו להישען? רק על אבינו שבשמיים אלו דברי חז"ל שם במשנה במסכת סוטה היה אומר מרן זכר צדיק לברכה בכל הזמנים, בכל התקופות, על מי יש לנו להישען רק על אבינו שבשמיים. לא רק בעקבתא דמשיחא. אז למה חז"ל אומרים בעקבתא דמשיחא על מי יש לנו להישען רק על אבינו שבשמיים? זה דבר שהוא שווה לכל הזמנים, שווה לכל התקופות. אבל הסביר מרן, בכל הזמנים, בימים כתיקונם, אדם נוטה לומר לעצמו אולי פלוני יסייע לי, אולי הממשלה תואיל בטובה לעזור אולי אומות העולם, אולי ארה״ב, איזה מדינה ידידותית, היא תהיה לנו למגן, למושיע. בעקבתא דמשיחא, לפתע פתאום רואים בצורה מוחשית, רואים בצורה החדה ביותר, שאין שום מנוס, הבית ימין וראה ואין לי מקיר, אבד מנוס ממני, אין דורש לנפשי. אשור לא יושיענו, על סוס לא נרקב. כמו שאומר דוד המלך בתהילים. לא בקשתי אבטח וחרבי לא תושייני. אין לנו על מי להישען, אלא, אלא על אבינו שבשמיים. בעקבתא דמשיחא זה ברור מאוד, אין בזה פקפוק בכלל. אבל מכל הסימנים של הגאולה שאנחנו רואים בימים האלה, כל אחד מבין הדברים הבולטים ביותר, חוצפה ישגה, זה איך, תודה רבה, תבוא אחרי פי עליון, חוצפה ישגה זה דבר שאנחנו רואים אותו במשך כל החודשים האחרונים, כל התקופה האחרונה. דברים שאף אחד לא העלה על דעתו, שמסוגלים לעשות אותם. פתאום נשברים כל החומות, כל הכללים, כל, ה, כל הדברים המתוקנים. וגם היוקר יאמיר. רואים התייקרות חדה, רואים עליות מחירים, וכל מיני גזירות קשות ורעות. יש גזירה על המעונות, ויש גזירה על המשקאות, ויש גזירות על הכלים, על הכלים החד פעמיים. המיסוי על הכלים החד פעמיים. זה דבר. שהרבה מאוד אנשים מרגישים אותו <אח> במיוחד משפחות ברוכות ילדים מרגישות מאוד את הגזרה הזו של הכלים החד פעמים כי הם רגילים להשתמש בזה משפחות ברוכות ילדים או ישיבות או בתי מדרש הם מרגישים ממש את הגזרה הזו אין בן דוד בא עד שתכלה פרוטה מן הכיס כמו שחז"ל אומרים בסנהדרין ודף צדיק זין אין בן דוד בא עד שתכלה פרוטה מן הכיס אבל אנחנו באמת לא מודאגים הם עקרו ונפלו ואנחנו קמנו ונתעודד נצח ישראל לא ישקר ולא ינחם כי לא אדם הוא להנחם יש לנו הבטחה מאת הקדוש ברוך הוא כי לא תשכח מפי זרעו הבטחה של הקדוש ברוך הוא זה לא כמו הבטחה של איזה בשר ודם או הבטחה של פוליטיקאי שאומר אני הבטחתי אבל לא הבטחתי לקיים יש הבטחה ליבתית, יש הבטחה לא ליבתית, הוא יכול להפר את כל ההבטחות שלו מגדולם ועד קטנם. הבטחה של הקדוש ברוך הוא, כל דבריו אמת וצדק, הוא נאמן בבריתו וקיים במאמרו. לא ישאל ויכזב ובן אדם ויתנחם. הבטחה של הקדוש ברוך הוא לא שווה שבריקם, הוא הבטיח לנו כי לא תשכח מפי זרעו. ברוך שומר הבטחתו לישראל ברוך הוא. אבל אנחנו נעסוק הערב מוריי ורבותיי בגלל העניין הזה של הכלים החד פעמיים נעסוק בכמה היבטים הלכתיים שנוגעים לכלים חד פעמיים ואתם תופתעו לשמוע כמה נידונים הלכתיים יש לנו בכלים החד פעמיים שבלי גזרות הממשלה לא היינו עוסקים בהם בכלל אז כמו שכבודו אמר שזכותם תגן עליהם מלסתם יש להם איזושהי זכות שאנחנו בזכות הגזרות הללו עוסקים בכמה נידונים הלכתיים שנוגעים לכל אחד מאיתנו בחיי היום יום שקשורים לכלים חד פעמיים ביניהם דברים שעוסק בהם מרן זכר צדיק לברכה בספריו בראש ובראשונה הבסיס והשורש בישוק, בישוק. לכל הדיון כן מעבר לענייני שטיפת כלים שגם בזה <laughs> ניגע השורש של כל הדיון נוגע לשאלה מרכזית אחת האם כלי חד פעמי מבחינה הלכתית יש לו שם של כלי הוא נחשב כלי יש לו חשיבות של כלי? או אולי בגלל שהוא חד פעמי, כשמו כן הוא, הוא מיועד לשימוש אחד. תכף ומיד אחר כך משליכים אותו להשפעה. אין לו חשיבות של כלי. מבחינה הלכתית אין לו מעמד של כלי. למה זה נוגע? למשל, לנטילת ידיים. אדם מגיע לאולם שמחות, מגיע למסעדה, רוצה ליטול ידיים. רואה משום מה אין נטלה בכיור לנטילת ידיים. יש רק כוס חד פעמית. מפלסטיק או מקרטון אבל כוס חד פעמית או שהוא נמצא בטיול באיזשהו מקום נידח מקום מרוחק רוצה ליטול ידיים אבל אין לו נטלה אין לו כלי ממש ליטול ידיים יש לו רק כוס חד פעמית רוצה ליטול בידיים כלי חד פעמי נחשב כלי שאפשר ליטול בו ידיים הרי אין נוטלים ידיים אלא בכלי זו משנה במסכת ידיים גם בחולין בדף ק"ז לנטילת ידיים צריך שיהיה כלי כל הכלים כשרים לנטילת ידיים אבל הוא צריך להיות כלי, כלי חד פעמי, תכף ומיד זורקים אותו. האם הוא נחשב כלי שראוי לנטילת ידיים? גם לגבי קידוש בשבת, וזה כבר מצוי ממש, אדם רוצה לקדש בשבת, מסיבה מסוימת רוצה לקדש בכוס חד פעמית. הרי יש תנאים לכוס של הקידוש. שולחן ערוך מביא בסימן קפ"ג לסעיף ג' זה לגבי כוס של ברכת המזון, וכל שכן לגבי כוס של קידוש יש שורה של תנאים. הכוס הזו צריכה להכיל בתוכה שיעור רביעית 81 גרם צריכה להכיל בתוכה והיא צריכה להיות שלמה לא שבורה לא סדוקה יש שורה של תנאים לכוס של הקידוש אבל בראש ובראשונה היא צריכה להיות כלי וזה מצוי מאוד בעיקר למשל שבת בבוקר אדם מגיע לבית הוא מגיע לפני כולם הוא מגיע אחרי כולם לא רוצה עכשיו לקחת את הגביע של הקידוש של שבת בשביל לקדש עליו, הוא רוצה לקחת כוס חד פעמית שתכף הוא מיד הוא ישליך אותה אחר כך להשפעה, לא רוצה אחרי זה להתעסק, לשטוף אותה, להדיח אותה, או אדם נמצא בבית הכנסת רוצה לעשות קידוש, יש רק כוס חד פעמי, או בישיבה יש רק כוס חד פעמי, במיוחד שאתם יודעים שיש בעיה אם משתמשים בשבת בבוקר בגביע של קידוש ממש, בגביע מכסף למשל, גביע שמיוחד לשימוש לקידוש בשבת, יש בעיה אחר כך להדיח את הכלי הזה, יש בעיה לשטוף אותו, זה לא פשוט מבחינה הלכתית, הרי אנחנו יודעים שאסור להכין משבת לחול, כמו שהגמרא אומרת בשבת בדף קי"ח, מהסיבה הזו אסור לשטוף כלים בשבת, אסור לעשות בשבת דברים שכל התועלת שלהם רק לימות החול, שאין להם תועלת לצורך השבת עצמה, אז אחרי הסעודה בליל שבת מותר לשטוף כלים לצורך הסעודה של שבת בבוקר, אחרי הסעודה של שבת בבוקר אפשר לשטוף כלים לצורך הסעודה של הסעודה השלישית אם רוצים להשתמש בכלים האלה לסעודה השלישית אבל אחרי הסעודה השלישית או אם מדובר בכלים כאלו שלא משתמשים בהם בסעודה השלישית אסור להדיח את הכלים האלה בשבת זה נקרא שמו מכין משבת לחול אפילו שהם כלים שמיוחדים לשבת אסור גם להכין משבת לשבת הבאה זה נפסק בשולחן ערוך בסימן שכ"ג ס"ו זה דיני הכנה משבת לחול, זה נוגע לשטיפת כלים. לא ניכנס לכל הדינים של שטיפת כלים, אבל כל פנים, בשבת בבוקר, אחרי הקידוש, אדם מקדש על היין, אין בדעתו להשתמש בגביע הזה בשביל המשך השבת. זה מיועד לקידוש, הפעם הבאה שהוא ישתמש בו, רק להבדלה, במוצאי שבת. נכון שכוסות אפשר להדיח אותם במשך כל השבת, פוסק השולחן ערוך, כי כוסות תמיד ראויות לשתייה. תמיד רואיות לשתייה, אלא אם כן אדם אוכל ממש סעודה שלישית, אוכל אותה ממש סמוך לסיום השבת, אז הוא כבר לא ישתה, אז כבר לא מדיח כוסות. אבל במשך השבת אפשר להדיח כוסות, כי תמיד אנחנו שותים מהכוסות הללו. אבל גביע של קידוש הוא מיוחד רק לקידוש. בדרך כלל לא שותים בו מים. אז אתה עכשיו רוצה לשטוף את הכוס הזו בשביל השבת הבאה, אסור לך לשטוף את זה בשבת. מרן זכר צדיק לברכה מצדד מי שרוצה לשטוף את הכוס במים, רק במים, בלי לשפשף, בלי לנקות ממש, זה מותר. רק במים, בלי חומר ניקוי, בלי לשפשף ממש, זה מותר. אם הוא רוצה לנקות ממש, אז יאחד את הכוס הזו לשתות בה במשך השבת. יש כמה פרטים שנוגעים לשטיפת כלים בשבת. אז עכשיו מגיע אדם לבית בשבת בבוקר, הוא אומר, אני לא רוצה לקדש על גביע ממש, אחרי זה אני מסתבך. ישטוף אותו או לא ישטוף אותו רוצה לקדש בכוס חד פעמית הכוס החד פעמית הזו היא נקראת כלי אפשר לקדש בה בשבת או אי אפשר לקדש בה בשבת תשמעו דבר מעניין כותב הגאון רבי משה פיינשטיין בשו"ת אגרות משה כותב היות ולמדנו שהכוס של הקידוש צריכה להיות שלמה לא שבורה ולא סדוקה כותב המגן אברהם בסימן קפ"ג אפילו אם הכוס הזו ש... סדוקה, שבורה, בשפה שלה, בשפה של הכוס, לכתחילה לא מקדשים בה. רק אדם שאין לו כוס אחרת, יכול להשתמש אפילו בכוס שבורה כל זמן שהיא מחזיקה רביעית. אם היא לא מחזיקה רביעית כבר אי אפשר להשתמש בה בכלל. אבל לכתחילה לא משתמשים בכוס אפילו שרק השפה שלה סדוקה. כותב הגאון ההיגות משה, כוס חד פעמי, כלי חד פעמי, שהוא ראוי לשימוש אחד ואחר כך משליכים אותו, שמו מוכיח עליו, הוא חד פעמי, הוא ראוי לשימוש אחד, אין לו שום חשיבות. הוא גרוע יותר מכוס שבורה, הוא גרוע יותר מכוס דוקה. אי אפשר לקדש בו בשבת, אי אפשר ליטול בו ידיים. היות והוא חד פעמי, היות והוא מיועד לזריקה, אם כן, הוא גרוע יותר מכוס שבורה, גרוע יותר מכוס דוקה. כוס שהיא סדוקה, יש לה בית קיבול, אפשר לשתות ממנה, רק היא סדוקה. אתה רואה שלא מקדשים בה בשבת. כוס חד פעמית שהיא מיועדת להשלכה מיידית אחרי השימוש בה, אין לה שום חשיבות של כלי, אין לה שום חשיבות של כוס. לדעת הגאון האגרות משה, אי אפשר לקדש בה בשבת. שמעתם דבר כזה? אז הוא אומר, אם אפילו בפגימה אנחנו אומרים שזה מבטל ממנו שם כוס, כל שכן שכל הכוס כולה היא חד פעמית, שכולה עומדת להשלכה. תכף נראה מה אומר על זה מרן זכר צדיק לברכה, אבל שימו לב, הסברה של הרב אגות משה, של רבי משה פיינשטיין, היא לא מצד השווי של הכלי, לא מצד המחיר של הכוס החד פעמי. אם זה היה מצד המחיר של הכוס החד פעמי, אז עכשיו זה התייקר מאוד. אולי עכשיו גם הוא היה מודה שאפשר להשתמש בכוס חד פעמי. לא מצד השווי, אלא מצד החשיבות של הכלי. היות והוא חד פעמי והוא מיועד להשלכה, משליכים אותו לסל וחסל לכן אין לו חשיבות של כלי לקדש עליו או ליטול בו ידיים. באותה מידה שאלו אותי מה יהיה הדין אם אני אקדש, ישים כוס בתוך כוס שני כוסות יחד, אז אני אוכל לקדש בכוס הזה? גם כן לא. לפי האגרות משה הסברה היא לא מצד האיכות של הכלי החזק הוא הרפה לא זה הסיבה סיבה היא בגלל החשיבות שלו. היות והוא מיועד להשלכה, אין לו חשיבות של כלי, אין לו חשיבות של כוס. לא יעזור לשים כוס בתוך כוס, לפי האגרות משה. כך סובר רבי משה פיינשטיין, כך סובר המנחת יצחק, יש כמה אחרונים שסוברים ככה. שלא מקדשים בכוס חד פעמית, ולא נוטלים ידיים בכוס חד פעמית. מרן זכר צדיק לברכה, בחזון עובדיה הלכות שבת בחלק ב עמוד נ', לא מסכים לזה. לא מסכים לזה. אומר אין שום דמיון, אין שום השוואה, כמו שאמר כבודו, בין כוס שהיא שבורה או סדוקה לכוס חד פעמית. לא קרב זה לזה כל הלילה. כוס שהיא סדוקה או שבורה, היא יצאה מהמפעל שהיא שלמה, שהיא מתוקנת. כשהיא נשברה או נסדקה, היא איבדה את החשיבות של הכלי. אבל כוס חד פעמית, היא יצאה מהמפעל בדיוק ככה. היא יצאה מהמפעל מתחת ידי היוצר שהיא כלי, היא בית קיבול שראוי לשימוש איך אתה יכול להשוות אותה לכוס שבורה או כוס דוקה? איך אתה יכול לבטל ממנה חשיבות של כלי? היות והיא יצאה מתחת ידי האומן, מתחת ידי היוצר ככה, בדמותה, בצלמה יש לה חשיבות של כלי אמת נכון הדבר, כותב מרן זכר צדיק לברכה שהשווי שלה הוא מועט היא עולה כמה גרושים בסך הכל נכון? אבל אנחנו לא מסתכלים על השווי הממוני שלה. השימוש שלה הוא חשוב. משתמשים בה לשימוש חשוב. שותים בכוס הזו, רגילים לשתות בכוס הזו. אי אפשר לבטל ממנה שם של כלי. לכן כותב מרן זכר צדיק לברכה, גם כוס חד פעמית אין שום מניעה לקדש בה בשבת. תשמעו הגאון רבי שלמה זלמן נוירבך כותב עוד סברה בזה. כותב עוד סברה. תשימו לב. הוא אומר כוס חד פעמית, נכון שקוראים לה כוס חד פעמית. אבל היא מצד עצמה, היא ראויה לשימוש אפילו כמה פעמים. היא מצד עצמה ראויה לשימוש כמה פעמים, רק בגלל שהמחיר שלה הוא זול באופן יחסי, ואנחנו מפונקים, לא עד כדי כך דחוקים בממון, אז משתמשים בכוס הזו חד פעמית, משתמשים פעם אחת וזורקים אותה. אבל היא מצד עצמה כלי שאפשר להשתמש בו אפילו כמה פעמים. אז אי אפשר לבטל את החשיבות של הכוס הזו ולומר שאין לה חשיבות של כלי. תראו עכשיו. כל אחד יודע, אפילו בביתו. ברגע שהתייקרו עד כדי כך הכלים החד פעמיים, אז אדם יותר חס על זה. יותר חס על זה. אפשר לראות את זה גם בישיבות, גם בבתי כנסת, בבתי מדרש. אדם שותה בכוס חד פעמית, לא תחפו מיד מי משליך אותה. הוא יכול אחר כך לשתות בה פעם נוספת. היא מצד עצמה ראויה לשימוש אפילו כמה פעמים. והיום אנחנו רואים את זה. לא ממהרים להשליך כלי חד פעמי להשפעה. הם הרבה יותר יקרים ממה שהיה בעבר. אז כוס חד פעמית מצד עצמה היא ראויה לשימוש אפילו כמה פעמים אז אתה לא יכול לבטל ממנה שם של כלי מותר לקדש בה בשבת אתם יודעים יש איזו ישיבה ישיבה גדולה מפורסמת מאוד שיש שם משטר מאוד קפדני כמעט משטר צבאי יש שם מי שהוא מאחר לתפילה בבוקר או מאחר לסדר של הלימוד בצהריים פעם פעמיים הוא מאחר שולחים אותו הביתה לא יעשה כן במקומנו. מי שהוא מאחר לתפילה, מאחר ללימוד, הולך הביתה לשבוע עד שילמד סדר ומשטר. זו ישיבה שהיא קשה מאוד, אבל יש תלמידים שלומדים שם ויצאו מהם תלמידי חכמים. אז מספרים, אני לא יודע אם זה היה באמת או שזה בבדיחותה, מספרים שפעם היה עומד שם ראש ישיבה עומד בכניסה לבית המדרש והוא מסתכל עם השעון שלו בפנים חמורות סבר לראות מי מאחר לבית המדרש ואיזה תלמיד אחד וזכן בצהריים ישן הדלת יסוב על צירה ועצל על מיטתו לא הצליח להתעורר בזמן איחר הוא התפלל כל הדרך מהפנימייה לבית מדרש מתפלל בליבו שהראש השבעה לא יעמוד שם אבל זו תפילת שווא כמו שחז"ל אומרים בברכות בדף סמ"ך כן מי שאומר שתלד אשתו זכר אחרי ארבעים יום זה תפילת שווא כן אבל הראש השבעה ודאי עומד שם מגיע, רואה אותו ראש ישיבה, אומר לו חביבי, איחרת הביתה. הוא מתחיל להתחנן על נפשו, אומר כבוד הרב, אל תשלח אותי הביתה. זה בסך הכל היה חד פעמי! חד פעמי זה היה! מה, איחור חד פעמי? על זה תשלח אותי הביתה? אומר לו לא, זה לא חד פעמי. גם בשבוע שעבר, בדיוק, גם בשבוע שעבר רשום אצלי שאיחרת. איך אתה אומר שזה חד פעמי? אז אומר לו התלמיד, אומר לו מה, הרב אף פעם לא ישתמש בכוס חד פעמית פעמיים? אבל לפעמים אפשר להשתמש בכוס חד פעמית פעמיים. אומר כן, אני משתמש פעמיים, אבל אחרי זה אני גם זורק אותה. אז תלך הביתה. טוב, זה מה שנוגע לשימוש בכוס חד פעמי פעמיים. אפשר להשתמש בכלי הזה גם פעמיים. הוא מצד עצמו, אי אפשר לבטל את חשיבות הכלי שלו, בגלל שהוא נקרא חד פעמי. הוא מצד עצמו ראוי גם לשימוש כמה פעמים. לכן כותב מרן זכר צדיק לברכה אפשר להשתמש ולקדש בכוס חד פעמית הסכימו לזה הרבה מאוד אחרונים חלקו על האגרות משה שהחמיר בזה חלקו עליו רק כותב מרן משום הידו מצווה משום הידור מצווה הרי אנחנו יודעים זה אלי הוא, חז"ל דורשים בשבת בדף קל"ג התנאה לפניו במצוות עשה לפניו סוכה נאה וציצית נאה וספר תורה נאה צריך להדר במצוות. אז כשאתה לוקח כוס ותשתמש בכוס חד פעמית לקידוש, זה לא הכבוד של הקידוש, לא הכבוד של הברכה. זכור את יום השבת לקדשו, זוכר זכירת שבח וקידוש, כמו שכותב הרמב״ם. חכמים תקנו לקדש על היין. אתה משתמש בכוס חד פעמית, זה נראה אתה כמו מזלזל במצווה. צריך להדר, אז אל תשתמש חד פעמית. תשתמש בכוס זכוכית או בכוס כסף, תהדר במצווה. אבל מצד הדין... גם כוס חד פעמית יש לה חשיבות של כוס מי שנבצר ממנו אין לו כלי אחר, אין לו כוס אחרת יכול להשתמש ולקדש גם בכוס חד פעמית, אין בזה שום מניעה מזה נלמד מוריי ורבותיי גם לגבי נטילת ידיים כמו שהזכרנו, האדם מגיע לאולם שמחות, הרבו שמחות בישראל אין נטלה בכיור או במסעדה או בטיול באיזה מקום נידח, אין לו נטלה רוצה ליטול ידיים בכוס חד פעמית הכוס הזו יש לה שם של כלי, אפשר ליטול בה ידיים הרב האור לציון, הרב בן ציון אבא שאול, הוא מחמיר בזה קצת יותר. הוא אומר, אם אתה בדעתך להשליך את הכוס הזו, תכף הוא מיד להשפעה, אל תיטול בידיים. אם דעתך להשליך אותה מיד להשפעה, תחמיר. ואם אין לך ברירה, תיטול ידיים בלי ברכה. ככה הוא כותב. אבל ראינו, לדעת מרן זכר צדיק לברכה, גם כוס חד פעמית, אפילו אם בדעתך להשליך את זה, היא נחשבת כלי. יותר טוב, על הצד היותר טוב, אדם יחשוב בדעתו, לא להשתמש בכוס הזו רק פעם אחת הוא מקדש בה, ישתה בה אחר כך פעם נוספת הוא נוטל בידיים, ייתן לעוד מישהו ליטול בידיים. כלומר, שהיא לא תהיה חד פעמית שהיא תהיה בשימוש כמה פעמים אז לכל הדעות, אין שום ספק בזה לכל הדעות, שגם כלי חד פעמי הוא כשר לקידוש וכשר לנטילת ידיים אתם יודעים מרן זכר צדיק לברכה מתייחס לעניין הזה גם במה שנוגע להלכות מוקצה הרי אנחנו יודעים שכל כלי האכילה בשבת, צלחות, כוסות, סכינים, מזלגות, כלי האכילה הם לא מוקצה בשבת. מותר לטלטל אותם בשבת לכל צורך שהוא. הם כלים שמלאכתם להיתר. מותר לטלטל אותם כדי להשתמש בהם, מה שנקרא לצורך גופם. מותר לטלטל אותם גם לצורך מקומם, לצורך המקום שהם מונחים עליו, ואפילו מותר לטלטל אותם לצורך עצמם. מחמה לצל. הכלים הללו נמצאים תחת השמש הקופחת או נמצאים בגשם אתה מפחד שהם ייפסדו, מפחד שהם יאבדו מותר לך לטלטל אותם להכניס אותם הביתה למה הם כלים שמלאכתם להיתר כך פוסק השולחן ערוך בסימן ש״ח סעיף ד׳ זה שונה מכלי שמלאכתו לאיסור שמותר לטלטל אותו רק לצורך גופו ומקומו אסור לטלטל אותו מחמה לצל בשביל צורך הכלי עצמו זה אסור אבל כלי שמלאכתו להיתר מותר לטלטל אותו לכל צורך שהוא אם זה לא לצורך בכלל, אדם רוצה לטלטל כלים בשבת, לא לצורך בכלל, אין לו שום צורך, בלי שום תכלית, בלי שום מטרה. הידיים שלו עסקניות, אז הוא מתעסק עם המזלג, עם הכף, עם הצלחת. זה אסור. שלא לצורך בכלל, זה אסור. זה מבואר בבית יוסף, ובשולחן ערוך, בסימן ש"ח סעיף ד'. אפילו כלי שמלאכתו להיתר, שימו לב. שלא לצורך בכלל, ככה, להתעסק עם הכוס, לכמת אותה, ליישר אותה, להתעסק עם המזלג, להתעסק עם הסכין. ללא לצורך בכלל, זה אסור. מרן זכר צדיק לברכה מתיר, אם אדם יש לו עצבים, חוץ מכבודכם, יש לו נרבים, הוא לא רגוע, לא רגוע, לא, לא, לא מצליח לשבת במקום אחד, אז הוא צריך להתעסק באיזה דבר, צריך להתעסק. או יש לו בעיות קשב וריכוז, אז הוא צריך להחזיק איזה כלי כן? צריך להחזיק איזה כלי בשביל להתרכז בשיעור, בשביל לשמוע דבר תורה. אה, אז זה נחשב צורך. נחשב צורך. זה לא רק בגלל ידיים עסקניות. זה בשביל להשקיט את העצבים שלו. זה בשביל לשפר את הריכוז שלו. אז זה מותר. אבל לא לצורך בכלל. אסור לטלטל אפילו כלי שמלאכתו ליתר, טוב, זה בכל הכלים. כותב מרן זכר צדיק לברכה. כלי חד פעמי נקרא כלי שמלאכתו ליתר, הוא נקרא כלי... או שהיות ואני אמור לזרוק אותו תכף ומיד אחרי שימוש אחד אולי אין לו בכלל חשיבות של כלי כותב מרן זכר צדיק יברכה כן, כלי חד פעמי היות והוא ראוי לקדש בו היות והוא ראוי ליטול בו ידיים יש עליו שם כלי מצד הדין הוא כלי שמלאכתו להתר מותר לטלטל אותו לצורך גופו, לצורך מקומו, ואפילו לצורך עצמו. תחשבו עכשיו, אם אדם משאיר כלים חד פעמיים בגשם, זה הפסד מרובה. כל הכלים החד פעמיים, משאיר אותם בגשם, ייפסדו, יעבדו, הם, הם שווים הרבה מאוד, היוקר יאמיר, כמו שראינו. מותר לטלטל אותם לתוך הבית, כי הם כלים שמלאכתם להיתר. כותב מרן זכר צדיק לברכה, בזה, כותב את זה בספר חזון עובדיה, הלכות שבת חלק ג', בזה גם הגאון רבי משה פיינשטיין יודע, גם הא� כל מה שהוא החמיר, החמיר בקידוש, החמיר בנטילת ידיים, שיש כמה תנאים בשביל להחשיב את זה לכוס, שיהיה לזה חשיבות של כוס, בזה הוא החמיר. אבל בשביל שזה ייקרא כלי שמלאכתו להיתר בשבת, שזה לא יהיה מוקצה, זה לכל הדעות, זה כלי. סוף כל סוף זה מיועד לשימוש, זה מיועד לכלי, מיועד לאכול בו. מהסיבה הזו, לכל הדעות. כלים חד פעמיים, הם נקראים כלים שמלאכתם להיתר. בכלל, אתם יודעים, יש פולמוס מאוד גדול. האם... ראוי להשתמש בכלים חד פעמיים בשבת? זו שאלה שגם שאלו את מרן זכר צדיק לברכה באחת ההזדמנויות. ראוי להשתמש בכלים חד פעמיים בשבת? או שזה לא כל כך כבוד השבת? לפעמים עייפים אחרי כל השבוע ואין כוחות ואין יכולת להתחיל להתעסק עם כלים ושטיפה של כלים רוצים להשתמש בכלים חד פעמיים זה כבוד השבת? זה ודאי שחלק מכבוד השבת צריך להשתמש בכלים נעים, כלים מכובדים, שיותר מכובדים מימות החול. כמו שצריך ללבוש בגדים יותר מכובדים, וכיבדתו מעשו דרכיך, שלא יהיה מלבושך של שבת כמלבושך של חול. ככה הגמרא דורשת בשבת בדף קו יג. וצריך גם כן להכין את הבית, להכין את הבית לכבוד השבת, זה שולחן ערוך בסימן עש סב, סעיף א. אז אם כן, חלק מכבוד השבת, גם שיהיה כלים נעים, שיהיה כלים מכובדים. הרי אתם יודעים... חז"ל אומרים, כולם מכירים את זה, חז"ל אומרים בנוסחת שבת בדף uh, קי"ט, שאדם מגיע הביתה בערב שבת, שני מלאכי השרת מלווים אותו, המלאך הטוב והמלאך הרע. אם רואים שולחן ערוך, מיטה מוצעת ונר דולק, אז אומר המלאך הטוב, יהי רצון שיהיה כך גם לשבת הבאה, ומלאך הרע בעל כוחו, עונה אמן. אם להפך, אז המלאך הרע אומר יהי רצון שכל שבת יהיה כך, ומלאך הטוב בעל כוחו, עונה אמן. אבל שימו לב, מה המלאכים בודקים? מיטה מוצעת, נר דולק ושולחן ערוך. האם השולחן ערוך? מה זה שולחן ערוך? האם השולחן ערוך בכלים נעים וכלים מכובדים? זה ודאי חלק מכבוד השבת. אז כמה מגאוני זמננו באמת דנו בעניין הזה? האם ראוי להשתמש בכלים חד פעמיים בשבת? למשל, הגאון רבי ניסים קרליץ, זכר צדיק לברכה בספר חוט שני, מחמיר בזה. כותב לא כבוד השבת להשתמש בכלים חד פעמיים. שבת צריך להשתמש בכלים ממש, והשקוט בכלי זהב וכלים וכלים שונים, לא להשתמש בכלים חד פעמיים. יותר מזה מספרים שהגאון הרב אוזנר זכר צדיק לברכה היה צריך לבוא להגיד שיעור בישיבה שלו בשבת, דברי תורה בישיבה שלו בסעודה, היתה לו ישיבה חכמי לובלין בבני ברק, היה צריך לבוא לשם בסעודה להגיד דברי תורה, בא שוד ושבר, רואה על השולחן כלים חד פעמיים, רואה סועדים בכלים חד פעמיים תכף מיד יצא משם חזר לבית לא אמר את הדבר תורה אמר זה פגיעה בכבוד השבת משתמשים בכלים חד פעמיים בשבת זה בושה להשתמש בכלים חד פעמיים יש כאלה שיחמירו בזה אבל לכאורה שימו לב לכאורה גם אלה שהחמירו בזה למה החמירו החמירו הם ראו את הכלים הפשוטים הזולים מאוד כלים שבאמת הם גם לא איכותיים וגם אין להם לא יופי ולא הדר לא גוף ולא דמות הגוף. כלים שכאלה, הפשוטים ביותר, הכלים החד פעמיים, בדרך כלל הלבנים, הפשוטים, הדקים, הם באמת לא מכובד להשתמש בהם. כל אדם יחשוב, יעשה איזה ברית מילה, יעשה בר מצווה, יעשה חתונה, יגיש לאורחים שלו כלים שכאלה? אף אחד לא יגיש. פעם הייתם בחתונה שמגישים כלים חד פעמיים מהסוג הפשוט? אין דבר כזה, אין דבר כזה. אפילו יבוא אליך אורח חשוב, אורח מכובד הביתה, כן? לא תביא לו כוס חד פעמית, לא תביא לו כלי חד פעמי מהסוג הפשוט. פעם שמרן, זכר צדיק לברכה, הגיע אליי הביתה, הגיע על הדרך, הוא עבר ועלה לבית. אז תכף הוא מיד, לא נערכנו מראש, אז תכף הוא מיד, הבאתי מה, ש... מה שהיה בידי, אז הבאתי, הבאתי לו לשתות, אז אמר לי, תביא בחד פעמי, לא רצה להטריח, אמר תביא בחד פעמי, אמרתי, חס אמר, ושלום, לא היה כבוד של הרב להביא בכלי חד פעמי. אז למה בשבת כן אפשר להשתמש בכלי חד פעמי? ודאי שלא, אי אפשר להשתמש בכלי חד פעמי. אם זה כלי חד פעמי מהסוג הפשוט, מהסוג הזול, לא ראוי להשתמש בזה. דרך אגב, באותו הביקור שעלה מרן זכר צדיק וברכה לבית שלי, הוא היה כמה פעמים. אבל הפעם אחת שהוא היה, אז הוא הגיע, הגיע בהפתעה. הוא עבר מתחת הבית, עלה. אז הוא ראה שעל השולחן בסלון, ראה יש ספרים. ספרים פתוחים, ספרים סגורים, ספרים שלמדתי בהם. אחרי זה, למחרת שהייתי אצלו, אמר תדע, הייתה לי שמחה גדולה כשנכנסתי הביתה, ראיתי הספרים על השולחן. זה השולחן אשר לפני השם. כי הקדושה של הבית... והיסוד של הבית שיש בו ספרייה תורנית זה, זה ארון הקודש של הבית שיש בו ספרים הם השמירה של הבית שאדם יושב ועוסק בתורה לא יחבא בלילה נרה. הנה קרה הגמרא אומרת עכשיו על ימי החנוכה שהיינו בהם הגמרא אומרת במסכת שבת בדף כ"ג הרגיל בנר אבי הנלה בנים תלמידי חכמים זה ההבטחה של חז"ל מי שזהיר בנר נר חנוכה ונר שבת גם כן כך רש"י כותב שם גם נר חנוכה וגם נר שבת. הטור כותב את הדבר הזה גם בסימן א' בהלכות חנוכה, גם בסימן רס"ג בהלכות שבת. זוכה לבנים תלמידי חכמים? זה הבטחה של חז"ל. אז היה שואל מרן זכר צדיק לברכה, כולנו מדקדקים בנרות שבת, נרות חנוכה, אז למה לא כולם זוכים לבנים תלמידי חכמים? איפה הולכת ההבטחה של חז"ל? הם מבטיחים, בנים תלמידי חכמים, וכולנו משתדלים, אז למה לא כולם זוכים לבנים תלמידי חכמים? אמר מרן, חז"ל אומרים הרגיל בנר, מה זה הרגיל בנר? לא רק שהוא רגיל להדליק נרות שבת, להדליק נרות חנוכה, לא רק זה, אלא הוא רגיל בנר להדליק את הנר בבית שלו בלילה, לא יכבה בלילה נרה, האור, אז היו לומדים לאור הנר, עכשיו יש לנו חשמל, האור דולק בלילה כדי לעסוק בתורה, אז הבנים שלו רואים אותו שהוא עוסק בתורה בלילה, אין אדם לומד רוב חוכמתו אלא בלילה כמו שכותב הרמב״ם, כן? לילה כיום יאיר כחשכה כהורה. אדם, הילדים שלו רואים שהוא יושב עוסק בתורה, אז גם הם רואים. אבא שלנו אחרי יום עבודה עייף ויגע, והוא בא הביתה והוא עוסק בתורה. גם הולך לשיעור תורה, אבל גם בבית הוא פותח ספר. אז הבן אומר, אם אבא שלי ככה מוסר נפש באהבתו על התורה, באהבתה תשגה תמיד, גם אני רוצה שיהיה לי חלק בתורה. גם אני רוצה לזכות בתורה. לא כן אם אדם מגיע הביתה אחרי יום עבודה, והוא, ויבוא עשיו מן השדה, והוא עייף. <laughs> הוא תכף ומייד משתטח על הספה, או פותח איזה עיתון, או פותח איזה מכשיר, והוא כך משתטח על הספה. הבן שלו אומר, אם אבא שלי עייף, <laughs> גם אני עייף. גם הוא בא, משתטח על ידו. ואני והנער להשתטח. כן? ככה כתוב. אז זה הדוגמה האישית, היא הבסיס, היא היסוד. כדי שיגדלו לבנים תלמידי חכמים. אז הרגיל בנר הוא רגיל להדליק את אור התורה בבית שלו. הוא זוכה לבנים תלמידי חכמים. זה גם סגולה אבל גם מציאות שהם רואים דוגמה אישית של האבא תחת אבותיך היו בניך. עטרת את זקנים בני בנים ותפארת בנים אבותם. מעשה אבות סימן לבנים. ככה היה מסביר מרן זכר צליק לברכה. אז כשהוא ראה את הספרים על השולחן אמר זה העיקר עיקר הקדושה של הבית, היסוד של הבית, שאדם גם עוסק בתורה בבית, על השולחן, על המזבח של הבית, הוא עוסק בתורה. טוב, מוריי ורבותיי, אז כמו שאמרנו, גם אלה שהחמירו בכלים חד פעמיים, אבל הם החמירו לא להשתמש בשבת בכלים חד פעמיים, הפשוטים, מהסוג הפשוט, הסוג הזול, שבאמת לא כבוד להשתמש בו, אפילו לאורח חשוב לא נותנים כזה כלי להשתמש בו. אבל היום... כי הרחיב השם לנו, עופרינו בארץ, יש כלים חד פעמיים, מהודרים, ויפה תואר, ויפה מראה, גם יותר איכותיים, וגם יותר מפוארים, בדרך כלל גם עולים יותר ביוקר, לא צריך, הכי יוקרתיים שיש, אבל יותר מכובדים, לא מהסוג הפשוט ביותר. כלים שכאלה, אין שום מניעה להשתמש בהם בשבת. ככה היה אומר מרן זכר צדיק לברכה. במיוחד שיש משפחות ברוכות ילדים, ויש הרבה בני בית, או הרבה אורחים. קשה מאוד. אחר כך... לדאוג לכלים שיהיו נקיים אחרי השימוש בהם אז היה אומר רבי ישראל יעקב פישר זכר צדיק לברכה היה אומר שהכיור שלך בשבת מלא בכלים עולה על גדותיו בכלים מלוכלכים ויש ריח לא טוב ויש זבובים חוץ מכבודכם וכל מיני מרין בישין זה כן כבוד השבת? זה גם לא כבוד השבת ואם האישה צריכה לעמוד מכניסת השבת ועד צאת השבת צריכה לעמוד בשביל לשטוף כלים זה כבוד השבת? זה גם לא כבוד השבת אז פעם בא אצל מרן זכר צדיק לברכה היה אחד מהמשפחה, מבני המשפחה היותר רחוקים שהוא אמר לרב, אמר אני אבל לא מרגיש שבת לא מרגיש כבוד של שבת לא מרגיש אווירה של שבת אם אני משתמש בכלים חד פעמיים לא מרגיש את השבת אז אמר לו מרן זכר צדיק לברכה טוב, אתה לא מרגיש את השבת, תתכבד, תפשיל את השרוולים שלך ותשטוף כלים בעצמך לא בשביל שאתה לא מרגיש כבוד השבת אז אתה צריך שאשתך כל היום או בני הבית שלך כל השבת יעמדו במטבח בשביל לשטוף את הכלים. אתה רוצה לעשות חומרות, רוצה לעשות חסידות, אתה לא יכול לעשות את זה על חשבון הזולת. לא יכול לעשות את זה על חשבון בני הבית. אז מצד הדין אין בזה שום פגיעה אם מדובר בכלים חד פעמיים שהם לא מהסוג הפשוט ביותר, אין בזה מניעה. במיוחד שכבוד השבת זה דברים שאין להם שיעור. לא צריך כבוד השבת בכל הדברים בכל התחומים אם מכינים מאכלים נעים מטעמים כל מיני מטעמים אם מסדרים את הבית ולובשים מלבושים נעים זה גם כן כבוד השבת כבוד השבת לא מוכרח לבוא לידי ביטוי בכל פרט אז אפילו שכלים רב פעמיים כלי חרסינה או פורצלן או מה שלא יהיה הם יותר מכובדים נכון אבל כבוד השבת לא מוכרח לבוא לידי ביטוי בכל הפרטים ואם יש כלים חד פעמיים שהם מכובדים ויש הכרח להשתמש בהם, כי קשה להשתמש בכלים רגילים, אז מצד הדין אפשר להשתמש בכלים שהם חד פעמים כאלה. ושוב, אם אדם מרגיש שזה לא מתאים לו לאווירה של השבת, אז יתכבד הוא וישטוף את הכלים. עכשיו מוריי ורבותיי, כתוצאה מהפסק הזה שאמר מרן זכר צדיק וברכה, שגם כלים חד פעמיים יש להם שם של כלי. מקדשים בהם, נוטלים בהם ידיים. בשבת זה נחשב כלי שמלאכתו להיתר. כתוצאה מההלכה הזו כותב מרן זכר צדיק לברכה כלי אלומיניום תבניות אלומיניום שכולם מכירים אותם הם חד פעמיות משתמשים פעם אחת משליכים אותם אם הם מיוצרות על ידי גויים בחוץ לארץ או אפילו בארץ ישראל במפעלים שבבעלות גויים הכלי האלומיניום הללו הם צריכים טבילה זה כמו כלי סעודה שלוקחים אותם מהגוי. אלומיניום זה סוג של מתכת. זה כלי סעודה שלוקחים מהגוי, הם צריכים טבילה. על כלי פלסטיק אנחנו לא מדברים. חד פעמי פלסטיק, אפילו כלי פלסטיק שהוא לא חד פעמי, שהוא רב פעמי, אנחנו לא מטבילים אותו. אפילו שהוא מיוצר על ידי גוי. חז"ל גזרו על כלי זכוכית, מלבד כלי מתכת, חז"ל גזרו שגם כלי זכוכית חייבים בטבילה. אבל כלי פלסטיק לא היו בזמן חז"ל, לא היה כלי פלסטיק. לכן לא גזרו על כלי פלסטיק שהם חייבים בטבילה, כלי פלסטיק חדשים, אפילו רב פעמיים, לא מטבילים אותם. זו תשובה של מרן עומר, בחלק ד', חלק יורד דה סימן ד', וגם עומר, חלק י', ביורד דה סימן י'. בכמה מקומות מרן חוזר על זה, שכלים חד פע... כלים אפילו רב פעמיים שהם מפלסטיק, לא צריכים טבילה בכלל. יש כאלה שיחמירו בזה, אבל אנחנו לא מחמירים בזה. אז ודאי שכלים חד פעמיים מפלסטיק לא צריכים טבילה. אבל כלי אלומיניום, חד פעמי, היות ועכשיו למדנו שגם כלי חד פעמי נקרא כלי, יש לו חשיבות של כלי. <אח> בסדר גמור, אבל יש לו חשיבות של כלי אפילו אם בדעתך להשליך אותו אחר כך. <אח> לדעת מרן זכר צדיק לברכה הוא צריך טבילה, ברוך אתה ה' <אח> אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה מבוא. <אח> רק מה, כותב מרן זכר צדיק לברכה, היות ויש בעניין הזה מחלוקת זה לא מוסכם שכלי אלומיניום צריך טבילה, אז מטבילים אותו בלי ברכה. לא מטבילים אותו בברכה. אבל זה דעת כמה אחרונים. הרב משנה ההלכות והרב אלישיב, כמה מגאוני הדור סוברים שגם כלי אלומיניום חד פעמיים צריכים טבילה. צריכים לשים לב, יש הרבה כלי אלומיניום שנמצאים בשוק שהם מיוצרים בארץ. על ידי יהודים, או אפילו בחוץ לארץ, אבל בבעלות יהודים. אז כלי אלומיניום שכאלה שמיוצרים על ידי יהודים, ודאי לא צריך להטביל אותם. אבל, שמעתי ברדיו דבר שמרן זכר צדיק לברכה אמר בבית, בקודש פנימה, אמר במקרה וקשה, קשה, ובאמת זה דבר קשה מאוד, אדם קונה כלי אלומיניום חד פעמי, צריך אחר כך צריך לרוץ לבית הטבילה בשביל להטביל אותם, זה, דבר, זה כרוך בטרחה גדולה. אז אמר מרן, מי שזה קשה לו, והוא לא מטביל כלים חד פעמיים, כלי אלומיניום, אפשר להעלים עין ממנו. אפשר להעלים עין ממנו. מי שמקל בזה יש לו על מה שיסמוך. למה? יש בזה כמה סברות, יש כמה סברות. יש סברה של הגאון האגרות משה שלא מחייבים בטבילה רק את סוגי המתכות שכתובים בתורה. רק אלו צריכים בטבילה. עם הדברים שכתובים בתורה? זהב, כסף ונחושת, ברזל, בדיל ועופרת. אלו המתכות שבתורה. אלומיניום לא כתוב בתורה. לא היה אלומיניום. זה המצאה של המאות ה... שנים האחרונות. לא היה בתורה אלומיניום. יש לה סברה הזו, יש לה השלכות בכמה עניינים, גם לגבי טומאת כהן, כמה דברים שמרן זכר צדיק וברכה מזכיר אותה. אז לכן אמר מרן, יש כמה סברות, אמר מי שהוא מקל בזה אפשר להעלים עין ממנו, אפשר להעלים עין ממנו, אבל לכתחילה גם כלי חד פעמי אלומיניום, תבנית חד פעמית, לכתחילה מטבילים אותה בלי ברכה. תראו התבניות, היום יש הרבה מאוד תבניות אלומיניום חד פעמי שהם עם כשרות של העדה החרדית כשרות של העדה החרדית צריכים כשרות שלא ישתמשו שם באיזה חומרים באיזה דברים אז יש כשרות אז אם יש כשרות של העדה החרדית בדרך כלל זה מיוצר כאן בארץ אלא אם כן כתוב במפורש תוצרת חוץ לארץ כשזה מחוץ לארץ הם כותבים במפורש אם לא כתוב כלום זה בא כאן מארץ ישראל אבל אם זה בא מחוץ לארץ הם כותבים שזה חוץ לארץ מרן זכר צדיק לברכה אמר לבדץ בית יוסף וככה עשו במשך תקופה שהם עשו כלים כאלה אלומיניום אמר לבד"ץ בית יוסף פתרון. מה אמר להם? ללכת, לסקור את המפעל של הגויים בחוץ לארץ, לסקור את המפעל, לסקור את הפועלים ואת החומר גלם של האלומיניום, ואז כל התוצרת היא של יהודים. אפילו שבעל המפעל הוא גוי, כן? אבל עכשיו שכרנו ממנו, שכרנו ממנו את כל התוצרת. אז עכשיו המפעל בבעלותנו. מפעל בבעלותנו אפילו שהפועלים גויים זה לא משנה הולכים אחרי הבעלים מי הבעלים של הייצור הזה? הוא יהודי שכרנו את המפעל את המכונות את החומרי גלם לכן אמר מרן זרח הצדיק לברכה לעשות את העצה הזו וזה פוטר מטבילה אם עשו את זה זה פוטר מטבילה שוכרים את המפעל ועם הפועלים אז זה תוצרת של ישראל רק צריכים להבחין אפילו אם עשית תוצרת של ישראל אם גוי קנה את זה מהישראל והוא מוכר לך אם המשווק הוא גוי שקנה מישראל, אז שוב פעם הכלים האלה חוזרים להיות צריכים בטבילה. זה השולחן ערוך פוסק, ביורד היה בסימן קקו, סעיף יא. שאם יש כלי של ישראל והגוי קנה ממנו, ועכשיו אתה קונה מהגוי, שוב זה חייב בטבילה. אבל אם... אם היהודי קנה מגוי, אם היהודי קנה מגוי, אז זה נשאר חייב בטבילה. אז החובת טבילה נשארה, גם שהוא אחרי זה ימכור את זה. כן, אבל פה, במקרה הזה, כשזה עובר ליד של גוי באמצע, אז זה שוב כלי סעודה שניקחו מהגוי. נכון שזה נוצר על ידי ישראל, אבל זה ניקחו מהגוי. על כל פנים, זה מה שנוגע לכלי אלומיניום, לכלים חד פעמיים. שימו לב, היות וכלי אלומיניום חד פעמי, גם כן, יש לו חשיבות של כלי, כמו שאמרנו, יש לו חשיבות של כלי, מהסיבה הזו, לכתחילה, כלי אלומיניום חד פעמי צריך טבילה בלי ברכה. מי שמקל בזה אפשר להעלים עין ממנו, יש לו על מה שיסמוך. עוד דבר מאוד מעניין מוריי ורבותיי שנוגע לכלים החד פעמים, תראו כמה דיונים יש לנו בכלים החד פעמים. שמה עושים? אפשר, אם יש שותפות של יהודי כן, אפשר לעשות בשביל להציל מטבילה כן, יש עוד דיון מעניין מאוד שנוגע לכלים החד פעמים בשבת וזה באמת תשמעו דבר שהוא ממעטים לדבר אודותיו כלים חד פעמים בשבת אחרי שהשתמשנו בהם אחרי שאכלנו בהם הרי אמרנו אפשר לאכול בכלים חד פעמים בשבת אכלנו בכלים האלה אחרי השימוש בהם אנחנו רוצים להשליך אותם להשפעה האם הכלים האלה אחרי שאכלנו בהם הופכים להיות מוקצה? הם מלוכלכים, כבר אף אחד לא אוכל בהם, אף אחד לא משתמש בהם. האם הכלים אחרי השימוש בהם, הם נמצאים עדיין לפנינו? כלים חד פעמיים. הם חד פעמיים. מיועדים תחף ומיד להשליך אותם להשפעה. האם הם הופכים להיות מוקצה? אתם יודעים. <אח> אבל האם הולכים אחרי זה שאולי אני יכול להשתמש בזה שוב, או הולכים אחרי זה שבפועל הרגילות היא תחף ומיד להשליך אותם להשפעה? תשמעו הרי כולם יודעים מה שהגמרא אומרת במסכת שבת בדף קכד כלי שהוא נשבר אפילו בשבת כלי שהוא נשבר האם מותר לטלטל את השברים שלו בשבת? אם <אח> השברים האלו ראויים לאיזושהי מלאכה אפילו לא מעין מלאכתם הראשונה הם ראויים לאיזה מלאכה למשל עם השבר של הכלי אני יכול לכסות כלי אחר אם הם ראויים לאיזו מלאכה הם לא מוקצה. היות והם באו מכלי ועדיין הם ראויים לאיזה מלאכה פוסק השולחן הרוח וסימן שחצי ו' הם לא נחשבים מוקצה. זה לא דומה לאבן למשל. אבן בשבת אפילו שאני יכול לקחת להשתמש בה. יכול לשים אותה על הדלת שלא תסגר הדלת. יכול לשים אותה על ערימה של עלונים שלא יעופו ברוח. אבל האבן הזו לפני שבת היא לא הייתה כלי בכלל. היא לא הייתה כלי. אז היא מוקצה. מוקצה מחמת גופו. אם היית אותה, אם היית מייחד אותה לפני השבת כדי להשתמש בה בשבת אז זה היה כלי, זה מבואר בשולחן ערוך בש״ח צ״כ״ב אבל היות ולא ייחדת אותה לשם כלי, אין לה חשיבות של כלי בכלל זה אבן אבל הכלי הזה שנשבר בשבת הוא היה כלי, היה לו חשיבות של כלי וגם עכשיו השברים שלו הם באו מכלי אז אם השברים האלו ראויים לאיזה מלאכה אפילו לא מעין מלאכתם הראשונה מותרים בטלטול אם הם לא ראויים למלאכה אז הם לא רואים בטלטול, אלא אם כן יש חשש שינזקו מהם. אם יש חשש שינזקו בהם, זה כותב ערימה בש"ח ס"ו, גם בסעיף י"ח שם, אז יהיה אפשר לטלטל אותם. לא גזרו חכמים במקום שעלול להיות נזק, אבל בלי זה, אם זה לא ראוי לשום מלאכה, לא מטלטלים. עכשיו שימו לב, זה נידון שנוגע למשל לאריזות של אוכל שהתרוקנו בשבת. יש אריזות של אוכל, הוצאנו את התכולה שלהם בשבת. הן כבר קרועות, הן לא ראויות לשימוש. לכאורה, הן כמו שברי כלים שלא ראויים לשום שימוש. כמו שברי כלים שלא ראויים לשום שימוש. שקית חלב שהתרוקנה, גביע לבן שהתרוקן, קופסה של גבינה שהתרוקנה. אז אם האריזות האלה מצד עצמם, הן ראויות לאיזה שימוש, אפשר להשתמש בהן פעם נוספת. כמו שאמרנו, הגביע של הלבן או הקופסה של הגבינה. אפשר לשטוף את זה ולהשתמש בזה באיזה דבר. אבל אין רגילות להשתמש בהם. הרגילות היא שתכף ומיד משליכים אותם להשפעה. הם ראויים למלאכה, אבל אין רגילות להשתמש בהם. הרגילות מיד להשליך אותם להשפעה. הגאון רבי שלמה זלמן אוירבך מחמיר בזה מאוד. לדעתו, האריזות האלה הופכות להיות מוקצה. הקופסה של הגבינה, הסתיימה הגבינה, זה הופך להיות מוקצה. אי אפשר לטלטל את זה אחרי השימוש. אי אפשר לטלטל את זה. ברגע שזה יתרוקן, אתה לא יכול לטלטל את זה. רק טלטול מן הצד. אם זה נמצא למשל על המפה, אתה יכול לנער את המפה. אם זה נמצא על צלחת, אתה יכול לנער את זה, לנער את הצלחת. טלטול מן הצד. שקית חלב למשל, לפי זה. תראו, זו הדוגמה הכי מצויה. שקית חלב שנמצאת בתוך קנקן של חלב. לא בקבוק, בתוך קנקן של חלב. השקית הזו התרוקנה. בדרך כלל שקית חלב שהתרוקנה, אף אחד לא משתמש בה שימוש חוזר. בעיני רוב האנשים היא פסולת ממש. לא משתמשים בה, מיד משליכים אותה להשפעה והיא התרוקנה לך. אתה מחזיק את הקנקן והיא התרוקנה. אסור לך להוציא את השקית מהקנקן ולהחזים אותה בהשפעה לפי רבי שלמה זעמן נוירבך. זה כמו שברי כלים שלא ראויים לשום מלאכה. אסור לך, זה אסור בטלטול, זה הופך להיות מוקצה. מה אתה צריך לעשות? אתה צריך לנער את הקנקן בתוך הפח. אתה לא יכול להוציא את השקית לפי רבי שלמה זעמן נוירבך. או לחילופין אם נשארו שם כמה טיפות חלב, אתם יודעים לפעמים כמה טיפות חלב זה קריטי, אדם מכין קפה, חסר לו כמה טיפות של חלב, זה משמעותי מאוד, הוא אומר אולי יהיה נס פך השמן, טיפות חלב האלה יספיקו לא לכמה ימים, אם יש שם כמה טיפות חלב, זה עדיין, זה ראוי לשימוש, עדיין זה לא מוקצה, אבל שזה יתרוקן לחלוטין, יבש היה קיץ, צפה דורם על עצמם, יבש היה קיץ, מה תעשה? זה מוקצה, לפי רבי שלמה זלמן מנוערבך אתה צריך לנער את הקנקן, או לחילופין אם החזקת בזה כשעדיין היה בזה חלב ורוקנת את זה וזה נשאר אצלך ביד, תוך כדי שזה אצלך ביד אתה יכול להניח את זה בהשפעה, כי זה כבר היה אצלך ביד קודם לכן. זה לפי רבי שלמה זמנו ירבך. ולכן שימו לב, לכן הוא כותב רבי שלמה זמנו ירבך, כלים חד פעמיים אחרי שהשתמשת בהם בשבת, אכלת בזה חמין, השתמשת בזה אלה סלטים, מצוי מאוד לדעת רבי שלמה זעם מנויורבך, אחרי השימוש, הכלים האלה הפכו להיות מוקצה. נכון שאולי אפשר להשתמש בהם עוד פעם, אבל היות והרגילות היא להשליך אותם להשפעה, זה שברי כלים שלא ראויים למלאכה, הם הופכים להיות מוקצה. אסור לטלטל אותם. רק אם זה יהפוך להיות גרף של ריי. אם זה יהפוך להיות מאוס כל כך כמו גרף של ריי, אז אתה יכול לטלטל את זה. אבל לפי רבי שלמה זעם מנויורבך, זה הופך להיות מוקצה. לעומת זאת, הרבה מהפוסקים חולקים על זה. הרבה מהפוסקים סוברים בקבוקי פלסטיק שהתרוקנו או גביע של אשל של לבן או קופסה של גבינה וכן על זה הדרך כיוון שהם מצד עצמם ראויים לשימוש חוזר אולי בשעת הדחק אולי במקרים מסוימים שאדם באמת נלחץ אל הקיר ואין לו ברירה אחרת אבל באופנים מסוימים הם ראויים לשימוש חוזר לכן הם לא נעשים מוקצה זה שברי כלים שיש להם שימוש. אני לא מסתכל אחרי הרגילות, אלא מסתכל אחרי החשיבות שלהם, עד כמה הם ראויים לשימוש חוזר, גם במה שנוגע לכלים חד פעמיים. הרי כמו שהזכרנו, הכלים החד פעמיים מצד עצמם, הם ראויים לשימוש רק כמה פעמים. רק יש בימינו שפע, יש שפע. מי עכשיו לוקח כלי חד פעמי, שוטף אותו וישתמש בו פעם נוספת? זה סוג של פינוק, משליכים את זה להשפעה ולוקחים חדש. אבל הוא ראוי לשימוש כמה פעמים הנה עכשיו שהכלים התייקרו כמו שאמרנו האדם חושב פעמיים הוא יכול להשתמש בכלי כמה פעמים בטח אם זה סכום סכין מזלג כפית אין מניעה להשתמש בזה פעם נוספת לכן כותב מרן זכר צדיק לברכה בספר חזון עובדיה הלכות שבת חלק ג' כותב הדברים של רבי שלמה זמנואר לא בח לא מוכרחים להלכה קופסאות שימורים ריקות ובקבוקי פלסטיק וגביע של אשל וכן הלאה זה הדרך כיוון שהם ראויים לשימוש חוזר, אין עליהם שם מוקצה בשבת. לגבי שקית חלב, באמת כמו שאמרנו, זה רחוק מאוד. זה בעיני רוב האנשים זה נראה פסולת. אבל כלים חד פעמיים, כמו שאמרנו, אצל רוב האנשים זה לא עכשיו פסולת. כמו שכבודו אמר, אם יהיה הכרח לשטוף אותם, הוא ישטוף אותם. אם יהיה לו הכרח לשטוף את הכלים ולהשתמש בהם פעם נוספת, הוא יעשה את זה. בטח כוסות חד פעמיים, שזה מצוי מאוד להשתמש בהם כמה פעמים. לכן הכלים האלה לעניין הלכה לא הופכים להיות מוקצה אחרי שהשתמשנו בהם בשבת. מה הדין אם זרקנו אותם כבר להשפעה? אחרי שזרקנו את הכלים החד פעמיים להשפעה ועכשיו מסיבה מסוימת רוצים להוציא אותם הם כבר כן הופכים להיות מוקצה או, שכבר לא, או שהם עדיין לא מוקצה? אז זה תלוי. או זה תלוי. אם השלכנו את הכלים החד פעמיים האלה להשפעה לפני השבת ועכשיו מסיבה מסוימת אתה רוצה להוציא אותם, תגיד לא יתלכלכו כל כך, אתה רוצה להוציא אותם. השתמשת בהם לפני השבת, הם מוקצה. זה בטל מהם תורת כלי. אתה לפני השבת השלכת אותם להשפעה, בטל מהם תורת כלי. הסחת דעתך מהם מערב שבת. זה מבואר בשולחן ערוך, בסימן ש"ח סעיף ז'. הביאור הלכה שם כותב, שאדם שזורק כלי שלם להשפעה, זה לא הופך להיות מוקצה. כי בטלה דעתו אצל כל אדם. בטלה דעתו שהוא זורק כלי שלם להשפעה. אבל כותב מרן כלי חד פעמי זה הרגילות לזרוק אותו להשפעה אז אם זרקת אותו להשפעה לפני השבת הסחת דעתך ממנו הופך להיות מוקצה אבל אם זרקת אותו בשבת עצמה זה כבר יותר קשה להפוך אותו למוקצה כי הוא יש עליו שם של כלי כותב מרן אם שמת אותו בהשפעה בבית לא בהשפעה בחוץ, בחוץ שזה מאוס מאוד השפעה בבית שזה לא מאוס עד כדי כך לא נמאס עד כדי כך באופנים מסוימים במקרים רחוקים יכולים להוציא את זה להשתמש בזה אם זה ההשפעה שבבית, כותב מרן, זה לא הופך להיות מוקצה. זה לא מבטל מזה שם כלי, עדיין זה ראוי לשימוש. אז נסכם, אם השליך כלי חד פעמי לפני השבת, זה ודאי שהוא הופך להיות מוקצה. אם השליך אותו בשבת להשפעה שבבית, לא ההשפעה שהיא מחוץ לבית, זה לא הופך להיות מוקצה, ויהיה מותר להשתמש בזה להוציא את זה, להשתמש בזה פעם נוספת בשבת. תראו כמה נידונים דיברנו על כלים חד פעמיים, וזה רק באמת מעט ועל עידונים, כי יש עוד הרבה מאוד אריכות, אולי בעזרת השם בהזדמנות אחרת, במה שנוגע לביטול כלי מחנור, במה שנוגע לשתייה חמה בכוס חד פעמי. תיתנו דעתכם על העניין הזה. אדם רוצה למזוג מים רותחים, לשתות תה עכשיו בחורף, בתוך כוס חד פעמית מפלסטיק. שהוא שופך מים רותחים לתוך הכוס החד פעמית, היא מתעוותת, היא משנה את הצורה שלה. אולי יש בזה תולדה של מבשל. הרי כותב הרמב״ם, מה הוא מבשל? כלשהו מקשה גוף רך או מרפא גוף קשה. יש דבר קשה, אתה מרכך אותו, זה תולדת מבשל. אז עכשיו, אתה שם מים רותחים בתוך כוס חד פעמית, זה מתעוות, משתנה, מתרכך, אולי זה תולדת מבשל? יש מהפוסטים שהחמירו בזה. להלכה אפשר להקל, להלכה אפשר להתיר, להשתמש מים חמים בתוך כוס חד פעמית בפלסטיק. אבל תראו כמה נידונים יש. לגבי כוסות חד פעמיים, לגבי כלים חד פעמיים, וזה כמו שאמרנו, בזכות גזרות הממשלה אנחנו זוכים לעסוק וללמוד את הדברים הללו והקדוש ברוך הוא יזכה אותנו, ישיב שופטינו כבראשונה ויועצינו כבתחילה, יהיו הדברים לעילוי נשמת מרת סימה בת ליזה רוח השם תניחנה בגן עדן היא וכל בנות אצל שובות ממא וכן חמים וסליחות וכן יהיה רצון לומר אמן וכן תזכו כולכם לשנים רבות נעימות וטובות אתם שלום ובביתכם שלום וכל אשר לכם שלום רבי חנן הקשייה אומר